קובי עובדיה, נולדתי בדימונה ב-1982, אני בן 31. אף פעם לא חלמתי להיות סופר. אני גם קראתי באיזשהו מקום שסמי ברדוגו אמר שמותר להגיד רק אחרי שלושה ספרים שאתה סופר, ואני רק אחרי ספר אחד, אז כמובן שאני לא אגיד את המילה הזאת על עצמי עדיין, אבל אף פעם לא חלמתי בכלל לכתוב ספר. זה דבר שקרה ממש בתאונה. ועכשיו שאני בא לכתוב את הספר השני, אני פתאום רואה עד כמה הנעל הזאת היא גדולה ועד כמה צריך להתכוונן למילה הזאת באמת ולשאוף אליה בשביל להיות זה. הספר הראשון הוא מה שנקרא מזל של מתחילים, מין משהו כזה שקרה לי. למדתי קולנוע במנשר במשך ארבע שנים והייתי ממש גרוע בזה, כאילו באמת לא הצלחתי לייצר שום דבר ראוי שמה. ואז בשנה הרביעית אמרתי, טוב, בוא ניקח קורס כתיבה ככה מהצד, במסלול כתיבה של הלימודים, ננסה אולי ככה לראות, אולי שם יצא מזה משהו. ובשבוע השני כתבתי סיפור קצר של עמוד אחד, וביום שכתבתי אותו, כל הילדות שלי פתאום צפה לי. אני גדלתי בדימונה ב-1988, עד בגיל שש עברנו לפתח תקווה. והרגשתי בפתח תקווה אה, ממש רע עם עצמי ועם המשפחה שלי, פתאום הרגשתי שאנחנו עולים חדשים, פתאום הרגשתי רע עם זה שאני מזרחי בעצם, פתאום כולם היו נראים לי אשכנזים, איזושהי תפיסה מעוותת כזאת של המציאות. אה, וזה משנה לשנה רק הלך והחמיר לי מן שנאה עצמית כזאת, אז התחלתי לברוח לעולם של אופרה צבון, כשהייתי קטן, בהשראת שושלת, ובהשראת נוט סטנדינג, ובהשראת מלרוס פלייס. פשוט התחלתי לדמיין שאני חי באופרה צבון, שבה לי Uh, וזהו, ואחרי כמה שנים שקלטתי, what the fuck אני עושה, אז פשוט זרקתי את זה בעליי והדחקתי את זה, הדחקתי בכלל שאי פעם כתבתי 1200 פרקים של משהו, הדחקתי את זה שאי פעם חלמתי שאני חלק מדמיון, ופתאום בסיפור הקצר של העמוד האחד הזה שכתבתי, הכל צף לי בחזרה, כל הדבר הזה זה סיפור על ילד שיושב ומדמיין שהוא חי חיים אחרים, ילד מירוחם בסוף שנות ה-80. Uh, אחרי שזרקתי את המחברות, פתאום החיים שלנו באמת נהיו סרט, באמת נהיו אופרה צבון. אימא שלי, ירדנה עובדיה, התעשרה לפתע בעסקים באפריקה, בגינה המשוונית, ופתאום הכל התחיל ממש להיות אופרה צבון, באמת, אבל, החיים האלה. ופתאום בה... הגעתי לשיעור כתיבה, וקראתי את זה מול המורה, אורית מטל, של הספר מוקדש, בסופו של דבר. קראתי את העמוד האחד הזה, וכשהרמתי את הראש, ראיתי אותה עם דמעות בעיניים. ואז היא אמרה לי, חכה לי, בסוף השיעור, אני רוצה לדבר איתך על זה. אז ישבנו בחוץ, על קפה, והיא אמרה לי, תקשיב, חייב להיות מזה עמוד שני. אמרתי לה, אין עמוד שני, זה סיפור קצר של עמוד אחד. היא אמרה לי, אני רוצה עמוד שני. אמרתי לה, תשמעי, אני לא כותב אני תסריטאי, אני כותב כל מיני תסריטים של סיפורים קצרים, לא מזה עמוד שני. אמרה, יום שבת, שמונה בערב, עמוד שני. יום שבת בשש בערב, אמרתי, טוב, בוא נכתוב את זה בשביל העמוד השני הזה. ואז היא קיבלה אותו, אמרה, מעולה באותה, כאילו, באותה רמה של העמוד הראשון. יום שבת הבא בשמונה, עמוד שלישי. אמרתי לה, מה, למה עמוד שלישי? לא רוצה, אני לא רוצה לכתוב ספר, כאילו, עכשיו, לא רוצה להיכנס למחויבות הזאת. אמרתי לה, כמה עמודים כאלה צריך בכלל? היא אמרה לי, מאה עמודי וורד, דחוסים, כמו השני עמודים שיש לך, יש לך ספר. אמרתי לה, לא, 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 אני לא רוצה. אמרה לי, יום שבת הבא. Uh, כעבור עשרה חודשים, הייתי עם הספר ביד. Uh, 102 עמודי וורד, מה שהפך להיות שנתיים אחרי זה הספר העונה האחרונה של מוטי ביטון, בהוצאת כתר. הייתי בתהליך של אמוק, הייתי מואר במשך העשרה חודשים שכתבתי אותו, אבל ממש הייתי מואר. הסתובבתי ופתאום כל ה-35 דמויות שיש בספר הסתובבו איתי כל הזמן, אני לא ידעתי בכלל שיש בי את המסוגלות הזאת של, של להחזיק כזה דבר גדול עליי. וזהו, עכשיו הספר יצא ואני פתאום מבין לאן נכנסתי, כאילו, אני עכשיו כאילו הבאתי עוד כמה דמויות איתי לספר שני, וואו, כאילו, כבד. הספר בעריכת יער השחורי יצא בהוצאת קטע ספרים, אני קורא קטע מתוך פרק שקוראים לו איילת מתכננת תוכניות אשכנזיות. איילת יושבת וחושבת על איך להמשיך לשחק אותה שבסדר לה בבסיס. שכל החיילים שלא יודעים שהיא הייתה שמנה ומטולטלת פעם, ימשיכו לא לדעת את זה. שהיא תמשיך לשחק אותה מתעניינת במה שקורה. שהיא תמשיך לשחק אותה כאילו מישהו אכפת לו ממנה בכלל. היא מתכננת תוכניות. היא זוממת מזימות. בשביל עצמה התוכניות, לא בשבילנו. על איך היא תצא מפה, לבד תצא. על איך שהיא תצא מפה בשביל לעבור לבאר שבע, לבד לעבור. ותתחיל לעבוד שם בעבודה שיש בה מדהים. ומאוד נחמדים מאחורי דלפק. והיא לא תספר שם לאף אחד שהיא מירוחם. היא לא תראה לאף אחד תמונות שהיא הייתה ילדה. והיא תשחק אותה מכירה את השירים שמשמיעים לה ברדיו. חום יולי אוגוסט. והיא תשחק אותה נהנית מהם, ואז היא תכיר מישהו, מישהו כזה סתם, אבל אשכנזי, שיודע מה נכון לאהוב ומה נכון לרצות, ואז הם יתחתנו, והם יעשו את מה שהם יבינו ביחד שנכון. לעבור לאשדוד, והם יעברו לאשדוד, והיא תתחיל להבין לבד מה נכון, היא תדע לקנות בגדים שלא מאוד מנסים להיות יפים, והיא תתחיל לנסוע באוטו קטן, עם רדיו מנגן, והיא תדע לשיר ברמזורים. והשיער שלה כבר ישכח לגמרי מי הוא היה פעם, והם יבינו מה נכון עכשיו, לעבור לראשון, והיא תתחיל לעבוד במשהו שדווקא מאוד נחמד לה, וגם הכסף טוב, והיא תגיע לבית שלה שם, ויהיה לה נחמד איתו שם. שום דבר כבר לא מפחיד, שום דבר כבר לא רע, היא לא תפחד יותר שאתי... תנסה להתאבד לה מול העיניים. היא לא תפחד יותר להתחיל לראות את מה שכולם שם בבית הזה רואים. את החיות הקטנות האלה שרצות לי מתחת למיטה. היא כבר לא תפחד ממה שיכול להיות רע תכף. היא כבר לא תפחד מהתאונה הבאה שתעשה לנו לבכות. היא תשב איתו בסלון, הם יחזיקו ידיים והם יראו טלוויזיה, ואז תבוא אליהם שלווה, והם יתחילו להרגיש נוח עם עצמם. והם עברו לתל אביב. והיא תלך ברחוב דיזינגוף כאילו שום דבר לא יכול לקרות לה, כאילו הכל בסדר איתה מאז ומתמיד. לא ירוצו לה יותר מחשבות בראש, לא ירוצו. המחשבות שלה יתחילו ללכת לאט, מחשבות על לאן ללכת עכשיו ומה יש לעשות אחר כך, והיא תלך ברחוב ותעצור בחנות ואין יותר מסכות, והכל בסדר איתה. הכל ממש בסדר איתה.